בינינו כבוד. ההרגשה שאני לעצמי רק משגעת אותי יותר. איך נקטפת מהר, אתה חסר לי חבר. ימים שהיינו ביחד מסתובבים ברחובות. מה שאני רוצה זה רק להגשים חלומות. שחלמת, שרצית, שניסית לבד. כל החבר'ה מאוחדים עומדים דקה ביחד. בואו נראה כולם מוחים כך עם הפזמון, קדימה. הכאב הזה בלילות אתה הבטחת ימים שהיינו ביחד אני אף פעם לא אשכח. אני צריך אותך איתי ואתה בכלל לא נוכח. בלילות אני מתעורר מסיוטים שטוף זהה. נראה כל כך חי אבל עטוף בחרדה. איך חלפו השנים ואני עדיין לבד. ובאור חוסר הוודאות מתנדנד מצד לצד. אהבה שידענו ביחד כמו אחים תאומים. רק סובבתי את הראש ואתה לא בין החיים. אני נושם אותך, רואה אותך, אתה בכלל לא איתי. לו רק יכולתי לצאת לך את מנת חלקי. אם גורל ככה קבע אז הגורל מלוכלך. כי הוא הוליך אותי שולל כשאותך הוא לקח. משתדל בכל הכוח לאחז בקצה חוט. ואולי שניפגש אחרי שאני אמות. מנסה בכל הכוח לנדב את האנשים. עוד שבכל הזמן הזה אני מאבד את החברים. מבטיח נקמה תבוא לפני שתיקבר. ניפגש בצד האחר, שלום חבר. עוד ניפגש בצד האחר, שלום חבר. בואו נמחא כולם כפיים. איפה כל מבשרת? מימין לשמאל, קדימה. כאב הזה בלילות אתה הבטחת שתחזור. כן, עוד ניפגש בצד האחר, שלום חבר. בכאב הזה בלילות אתה הבטחת שתחזור. העם דורש צדק חברתי, אז קוראים לבן אדם שיודע להגיד מה זה צדק חברתי. השיר הבא שהולך להתנגן אחרי השיר הזה זה שיר שמדבר על השיקור שאין לו בית ליד הבית שלי. גם הוא מסכן רוצה דירה. קדימה, תן לי פליי. לא תנמיכי קצת. תנמיכי קצת פלייבק, טיפה. אני ראיתי אותו הולך לבד, נע מצד לצד, יושב בהמתנה בקוק מונח שם בפינה, נושם את האוויר והראש מושפע למטה, שרוע ברצפה, שוכב לו על הקרקע, הוא חי עם חתולים וכלבים שברחוב, כואב ללא מילים ולא יודע לאהוב, הוא נלחם בשיניים בשביל לשרוד את המחר, שיהיה לו מחסה חם לחורף הקר, שיהיה לו פת לחם להכניס לתוך הפה, שיהיה לו מה לשתות לפעמים שהוא צמא. אני שומע אנשים מתלוננים, זה מרגיז, כמו קרוי ישן לו בפינה כמו בפריז, הפה שלו חתום במבט של עצב מר, לא יודע מה יקרה לו, כבר נהיה קצת מאוחר, הבוקר כבר נגמר והלילה מתקרב לו, הוא נכנס לתוך אוהל, זה הבית שלו, למסעדה שהוא הולך קוראים פח אשפה, עמדה שהוא יושן בזה ספסל שבשדרה, שוטף פנים בבוקר בחדר של הזבל, יום הולך ועוד יום בחייו חסל סדר, רוחות גובה בפינוקים מגישים בבית הבחול, חי בתוך תנועה כולו חופשי אבל שבוי, חולה מתוך שינה פתאום חיוך על השפתיים, נסגר באולמתו איך הם היו אז פעם שניים, אנרכיה. כן כן, לא יכול. אני נשבע לשים ידי במלחמה בכל גורם שאחראי למצב החברתי בארץ, בדיכוי הלאומי חברתי, הבדלי צבע, הבדלי מין, כן כן, הבדלי עדות, יהיה צדק חברתי, גזענות ישראלית יהודית, וזה בינינו לבין עצמנו. אורי שמע אותי. מלחמת אחים. יום חדש על הבוקר אני קם מהמיטה, שוטף מתכונן, יש עבודה באולפן, כותב את המילים ונזכר שהוא בשיכור, הלב שלי נצבט שאני חושב לאחור, איך בן אדם בכלל מגיע למצב שהוא נמצא בו, לאן אנחנו הולכים, ברוך שאין בכלל שלווה פה, יקר פה ורק פה, מדינת עולם שלישי פה, מסתכלים לנו בכל בעיניים, חושבים שאנחנו נמשיך פה, כסף מתגלגל לידיים הלא נכונות, והשיכור הזה חולם על בית חם 4 קירות, מנסה לזרוע תקווה לזקנים ולנכים, עושים את העיניים בוכה וראש ומטומטמים, שופכים לצלחת
מספקת לנו אוכל, צועקים לשמיים, אפילו זה עולה ביוקר. עוד הפגנה מתוקשרת, במבשרת המתוקה, הכל חוזר חלילה כמו בלופ, אותה המנגינה, אותם השקרים משקרים לי בפנים, אותם האנשים שישנים באוהלים, אותם הפרצופים משקרים בטלוויזיה, הם אפילו לא קולטים שהם עושים את הפדיחה. איפה האנשים שאמרו שאין בארץ עוני, ואיפה האנשים שרים וצעקה כמוני? אחד ועוד אחד עוד נשנה את העולם, אי אפשר לבד, רק אם ביחד נתאחד כולם. אנרכיה. אני נשבע לשים ידי במלחמה בכל גורם שאחראי למצב החברתי בארץ, בדיכוי הלאומי חברתי, הבדלי צבע, הבדלי מין, הבדלי עדות, יהיה גזענות ישראלית יהודית, וזה בינינו לבין עצמנו מלחמת אחים. יהיה אוקיי, מה יש לנו אחר כך? אוקיי, השיר הבא זה דיאלוג ביני לבין אלוהים. אולי הוא יכול לענות לנו על כמה שאלות למה אנחנו פאקינג סובלים פה. אני קורא מינה מיצר, תנגן לי כלי מיתר. כי מן המיצר קראתי הראש שלי באדמה, מסתכל אל האופק, רואה רק אופק בשממה. אני צועק עד השמיים, מחפש מענה. אם הרמת ממני ידיים אני לא מתפלא, חי בחושך מחפש את האור בקצה מנהרה, מנסה לעשות טוב אבל יוצא לי רע. כי אני מדבר אליך כמו בן שזקוק לאביו, שיפקח לי את העיניים להביט מסביב, שיצייר לי את האושר כמו אקדח מכחול, שיאסוף אותי אליו כי מתפזר כמו חול. אתה נתת אהבה, גם נתת כאב, אתה יצרת את האור אבל האור מהבהב. לא מתחיל לצעוד של בוקר, כבר מגיע הערב, אני לא מבין למה בכל פעם אני נופל על החרב, משתכח על הקרקע כמו חייל שנפצע וקורא לעזרה. מן המיצר קראתי יא אני קורא מן המיצר, אם כאב שווה לכסף אז אני מיליונר, אם הסבל שווה לבדק אני כמעט פנסיונר. דופק את הראש בקיר חזק ומנסה להשתנות, אבל נדפקתי כבר הראש, אין הרבה מה לעשות. מן המיצר קראתי אבל אתה לא עונה, אם רק תראה לי את הדרך אז אני אשתנה. אני מבין שתהליך כזה לוקח קצת זמן, לא מבקש שמשמיים תוריד להם מן, ואם מגיע יום אותי אני מבקש רחמים. אל תשפוט אותי אך ורק על פי מעשים, אני פוסע בדרך שמובילה לאבדון. לא פעם אחת הורידו את ראשי בגרדום, חנקו אותי בחבל כבר קשה לי לנשום, תצפתו אותי חזאי כי אני חי בחלום. אני חרוע על חתיכות כמו ציור שנקרא וקורא לעזרה. מן המיצר קראתי בואו נראה אותם קצת יותר דינמיים, קצת יותר זזים, קדימה. אני קורא מן המיצר, תנגן לי כלי מיתר. ואין כבוד ברחוב, יש יותר מדי שאלות אבל אין לי משוב. אם המרצים מצאו ספרים אני שמח, איזה יופי, רק חבל שהם מבושים בעדיפות של טופי. כל הצביעות שבעולם, אני לא צבאי, בצע כסף להורדות, מעדיף לחיות כמו אני, כמו הבלינק והשופון, נזרוק את הכל לתוך הפח, כי בסוף היום אתה נשאר אותו הפרחח. כל בר דעת היום נגיד שהעניין הזה מוכח, כבוד בין אדם לאדם זה כבר סיפור שנשכח. מצטער אבל לא יחיה לפי אותם המוטיבים שמובילים אותי לאנשים פרימיטיביים. אני רוצה להתפתח, להיות מה שאני, לא צריך סימנים כדי להוכיח את עצמי. תודה על הפה, האוזניים, הידיים והעיניים, תוודא שאתה שולח לנו סימן משמיים. לקחת
את הזמן, אבל עכשיו אני כבר מבין שהשינוי המהותי צריך להיות בתוכי. לא צריך לשנות עולם, נתחיל דבר בדבר, כי בסופו של דבר גם הזמן שלי נגמר. אם נגעתי קצת ברגש זה שווה לי הכל. אם נפליק קצת את השלח לפחות לא נסבול. קח את הכל בפרופורציה במידה נכונה, כי בתכלס אני אדם פשוט ולא מכונה. הם רוצים לגמור אותי, אז למה אתה מצפה שהם יאכילו אותי בחר ואני אסתום את הפה? במקום לעשות אותי בכל פעם להציב לי מבחנים, תיתן מעצמך ואני אתן מעצמי, כי מוסר וערכים דברים שהלכו לאיבוד. דור שלם צמח כמו פרח והוא כל כך חבוד, גאווה בשמיים בליבי יש עוד תקווה שתפקח את העיניים. מן המצר קראתי אינני גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין אל הבמה חבר מאוד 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 טוב שלי, אח יקר. מה יש לנו בכלום לפני? אורח חשוב, אוקיי. אז בבקשה רבותיי וגבירותיי, אורח חשוב. אבל ככה לא מודים לאומן, מחיאות כפיים